רדיו קול אחר. רדיו קול אחר. להתחבר לרדיו האחרת. יצאנו לשאול איך הייתם מרגישים אם היו אומרים לכם שאתם לא יכולים להתחתן, כי על פי ההלכה אתם לא מוגדרים כיהודים. זה לא הוגן שככה גדלתי במדינה ונתתי את כל כולי. הייתי מרגיש לא נעים עם המצב שנוצר, ופשוט הייתי נוסע להתחתן בקפריסין וחוזר, ואז נישואים אזרחיים, ואז הייתי חוזר, וזה היה כאילו זוג רגיל לכל דבר. הייתי ממש מתעצבנת. בכללי הנושא הזה מעצבן, כי גם בתור יהודיה אני לא יכולה להתחתן כמו שאני רוצה. הייתי מאוד מתאכזבת, כי גם אנחנו אזרחים, אנחנו תורמים לצבא ולמדינה. קודם כל אני בכללי מתנגד לכל החתונה ברבנות, כי לדעתי זה כמו להיכנס לסוג של בית סוהר. גם אם אני אתחתן אצל רב רפורמי, יעשו לי אחר כך גיהנום ברבנות, כי אני לא יוכר כאיש נשואה. אין אפשרות מישהו הרבנות, למה מי הם שהם יקבעו, מי יכול להתחתן ומי לא. מאוד כועסת, כי אני גדלתי במדינה הזאת. בעיקרון אני לא דוגלת בכך שגיור יהיה תהליך ארוך ומייגע, אבל זה כן משהו שמישהו צריך לעבור, זה גם שומר על כל המסורת. הייתי מרגיש רע, אם אני נמצא במדינה דמוקרטית, או שלפחות מתיימרת להיות דמוקרטית, לדעתי זה בין הדברים הכי חשובים, שכל אדם יעשה מה שהוא רוצה ולא יהיה כפוף לאף אחד. רדיו קול אחר. רדיו קול אחר. להתחבר לרדיו האחרת.